שלום לכולם, אנחנו טלי וחנן זוהר מבית להיוולד מחדש, המרכז הישראלי לנשימה מודעת. רצינו לאחל לכם שנה טובה, שתהיה לכם שנה מתוקה, שנה שבה כל החלומות יתגשמו לכם בקלות, שנה של בהירות ושל כיף, שבה כל החלומות והיעדים הכי גדולים שלכם יעברו בדילוגים קטנים והצלחות ענקיות. זאת תהיה שנה של נשימה, שנה שבה תיפתח הנשימה ואחריה ייפתח העולם והדרך שלכם קדימה. שנה שבה תוכלו להשתמש בנשימה, בחוכמה, שתוכלו לקחת אותה למחוזות הכי גבוהים ולמקום של התפתחות ושל צמיחה אישית. שנה שבה הכל ילך לכם ממש בקלות. כל מה שתרצו ממש ילך בקלילות רבה. תגשימו את כל היעדים הכי גדולים שלכם השנה הזאת. כל היעדים שהיו לכם פעם קשים, היום יהיה לכם קלים. והכי חשוב, שתכניסו לחיים המון אהבה. המון אהבה בכל תחום חיים שלכם. ובייחוד בתחום של הזוגיות והמשפחה. וכל מה שתחפצו, כל מה שתחלמו, יתגשם השנה. שנה טובה ומתוקה לכולם. ביי.